הישראלי כבר אדיש למלחמה הקשה שמתחוללת ממש פה, מעבר לגבול בסוריה. איום הנשק הכימי הולך ומתפוגג, אבל הקרבות שם מעולם לא תמו. חניכי הנוער העובד והלומד נזכרו בסופה האחרונה במיליוני הסורים שאיבדו את בתיהם וסבלו מהקור העז, והחליטו להירתם לעזרתם. הבוקר פותחים בתנועה במבצע חום אנושי, שמטרתו לגייס ציוד עבור הפליטים שיועבר לשם, לתוך מחנות הפליטים והעקורים בסוריה, באמצעות ארגון IFA, Israeli Flying Aid. יותם ברגר כתבנו, ליווה את החניכים. הקולות האלה ממלחמת האזרחים המדממת בסוריה הפכו כמעט לשגרה, במרחק 5 שעות נסיעה מתל אביב. הבוקר יפתחו חניכי תנועת הנוער העובד והלומד בכל רחבי הארץ במבצע, שהם מכנים חום אנושי. במהלכו יאספו ציוד הומניטרי, שמיכות ובגדים, מהחניכים ומהקהל הרחב, על מנת לסייע לקמצוץ ממיליוני הפליטים הסורים. יש לנו טלאול, המספר שלו זה 1-900-575-252. חוץ מזה יש לנו אתר אינטרנט שנקרא חום אנושי, או לחפש בפייסבוק מבצע חום אנושי. חניכי התנועה מספרים שהחלו לעסוק בסוגיית הפליטות בסוריה אחרי שברכת קלימשטיין לוי, פעילת IFA, Israeli Flying Aid, ארגון העוסק בסיוע לפליטים ברחבי העולם, פנתה אליהם. אנחנו פועלים במיוחד במדינות שלישראל אין קשר דיפלומטי איתן, ובמדינות שהשלטון פשוט מונע העברת סיוע הומניטרי לאזרחים. מדריכי הנוער העובד והלומד בנו פעולות וסיפור לחניכיהם על הנעשה בסוריה, לאחר קצר כל כך מכיני התנועה. 9 מיליון בני אדם, בהם נשים וילדים שאיבדו את בתיהם, עשרות הרוגים בגלל מזג האוויר, רק בסופה האחרונה. המדריכות ששוחחנו איתן מספרות שהחניכים הופנטו, ומקוות למלא 15 מסעיות בציוד. עברנו בין הקבוצות ביום פעילות הקודם, וסיפרנו להם קצת מה אנחנו עושים במבצע, וכל החניכים השתתקו לגמרי, וכאילו כולם היו עם עיניים בורקות כזה של לעזור ולתת. יש 15 מוקד איסוף. היעד לכל מוקד פעילות הוא למלא המסעית, שלמה? לא צריך להסתכל על זה מפוליטיקה, כי זה סוריה. אנחנו עוזרים להם כי אנחנו חווינו את הסופה בעצמנו וראינו כמה היא קשה. השאלה מה חושבים הפליטים הסורים, לא בדיוק אנשי ההסתדרות הציונית, על הסיוע מישראל, מעוררת אי נוחות. החניכים מספרים שלא יגייסו במבצע כל בגד שעליו סמל של מותג ישראלי או כיתוב בעברית. את התוויות יסירו החניכים בגד בגד, סמיכה סמיכה. לא ניקח סוואטשרט שכתוב עליו בעברית ונסכן איכשהו את האנשים שחיים שם בחס וחלילה מוות. ואנחנו גוזרים מכל הסוואטשרטים בעצם את הפתקיות, שלא יהיה כיתוב בעברית. גם על השאלה איך יחדירו את הציוד מעבר לגבול אל סוריה, לא עונים בנוער העובד. הם מפנים על ה-IFA, טוענים שהם פשוט לא יודעים. ברכת מהארגון לא מנדבת מידע בנושא גם היא, אבל מבטיחה, הציוד יגיע ליעד. הסיוע שיאסף פה בישראל יגיע בוודאות לאנשים שזקוקים, לילדים ולנשים ולאזרחים שזקוקים לסיוע הזה. אף אחד לא מבקש רשות להרוג, אנחנו בטח לא מבקשים רשות להציל חיים. אנשי הנוער העובד מבקשים מהציבור ליצור עם המקשר כדי לסייע ולו במעט למיליוני הפליטים, עזרה שעשויה לדבריהם לאפשר לסורים החפים מפשע לראות אור בקצה המנהרה.